מה עבר לך בראש כשלא סיפרת, כשהסתרת את זה? לא היה בא לי כל מיני שאלות של מה, סרטן השד? מה, ותמיד זו המילה השנייה, הדבר, המשפט שבא אחריו זה, מה, אבל זה לא רק לנשים? כל החיים שלי, אני נאבק בלשמור על הדמות הגבר-גבר או על איזשהו סוג של גבריות, ופתאום להגיד יש לי סרטן השד, זה משהו הכי של נשים. בהתחלה בכלל לא דיברתי על זה עם אף אחד, חוץ מלספר להורים שלי, לא סיפרתי על זה לאף אחד. הביך אותי עד מוות שזה סרטן השד. אילו מרגיש כזה שיש לך שדיים, ושיש לך סרטן עכשיו בשד, ושמתעסקים ב... לא יודע, זה הביך אותי בהתחלה. כשהיו שואלים אותי, מי שהיה זה, אז הייתי אומר, יש לי סרטן בחזה. לא הייתי אומר כאילו את המילה השד. אתה היית אז בארון. כן. זה כאילו הרגשתי שכל כך הרבה שנים אני מתעסק בנושא הגבריות שלי, שקיבלתי פשוט כאילו מישהו בא ואומר לי, הנה, תראה, אתה מתעסק בזה הרבה, אז עכשיו עוד כאילו מציקים לך עם זה קצת יותר. מה זה אומר מתעסק בזה הרבה? מתעסק כל הזמן בלהסתיר את הצד הנשי שבי, כי הייתי בארון עד גיל 37. מתי גילית שאתה חולה בסרטן השד? זה היה ב-2018. בהתחלה הרגשתי סתם מין כאב קטן כזה בחזה, בצד ימין. כאב? כאב כזה בקטנה, לא משהו שהוא... לא משהו שכאילו הבעיל אותי. עבדתי כמעט 10 שנים בצופים, אז הייתי עושה המון דברים פיזיים גם. והיה לי פה סיכות על הכיס. ובאיזשהו טקס מישהו חיבק אותי ממש חזק. ופתאום הרגשתי כאילו הסיכה ננעצת לי, מסתבר שזה היה בגוש עצמו, אבל והיה לי כאב שמעולם לא חוויתי. ושם זה הדליק לי נורה אדומה ברמה של טוב, טוב, די, והלכתי לרופא משפחה. שלח אותי לעשות ביופסיה, והגעתי לכירורג בקופת חולים, והוא אומר לי, תקשיב, בצורה מפתיעה יש לך סרטן. אז אמרתי לו, איפה יש לי סרטן? כאילו הייתי כל כך באלם. אמר לי, יש לך סרטן בשד. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת, יש דבר כזה? אז הוא אמר לי, כן. מה חשבת? זה אלם בהתחלה, אתה לא באמת יודע איך... מה לעשות עם זה. אבל אחר כך כאילו התגלגלתי ללכת רגע למצוא איזשהו חירוג שיכול ככה לתת לי יותר תשובות. כי גם הוא אמר לי, אני לא כזה מבין בגברים. אני יודע להגיד אנשים, אני לא כזה מבין בגברים, אז... מה זאת אומרת אני לא מבין בגברים? זה מה שהוא אמר לי מילה במילה, הייתי בשוק מזה. הוא אמר לי, תקשיב, אני לא יודעת לתת לך כל כך מענה, כי אני לא נתקלתי, כאילו, זה קורה פעם ב... אז אין לי, אני לא יודע להגיד לך איך זה מטופל אצל גברים. תלך למישהו שהוא כן מבין בזה. ועשיתי ניתוח. מה עושים בניתוח הזה? ממש מסירים את כל החזה. ואפילו קצת יותר, ואותו דבר כמו שעושים לנשים, פשוט זה פחות דרמטי, כי אצל נשים זה הרבה יותר מורכב, אבל... עדיין, כאילו, בשבילי זה היה... שינו לך את הגוף. אתה זוכר את הרגע שהסתכלת במראה? כן, לקח לי זמן. זה היה רק כשהגעתי הביתה, אחרי משהו כמו 3 ימים, 4 ימים. זה היה לי מוזר ברמות, כאילו, זה היה שד אחד קצת יותר בולט, ועכשיו כאילו משהו פה יותר שקוע. זאת אומרת, ממש ראו את זה, רואים את זה בחולצה. אם היה מביך אותי בתור שמנמן להוריד חולצה בבריכה או בים, אז עכשיו זה לא קרה בכלל. זאת אומרת, אין מצב שאני מסתובב עכשיו עם שד אחד, עם חזה אחד. זה כאילו ממש הסרה של הכל, של הפטמה של הכל. התחלתי להתחרפן מלחפש חולצות רגע שמטשטשות, שלא רואים. אז בהתחלה מביאים לך גם מין חגורת בטן כזאת, אז אמרתי, טוב, מעולה, אני אלך עם זה, כי זה קצת מעלים, ומשטח את הכל. חוץ ממי שידע, לא התעסקתי בזה, לא דיברתי, זה המשכתי את חיי כרגיל לחלוטין. המשכתי לעבוד בכל הכוח, עד ששנה אחר כך חזר לי בבת צ'כי. זה חזר. הפעם השנייה הייתה הסתירה האמיתית. זה היה ממש רגע עם עצמי שאמרתי, וואו, די, כאילו, אני לא יכול יותר, גם לא יכול להתעלם מזה, גם לא יכול לא לדבר על זה. זאת אומרת, התחלתי לשתף אנשים מה עברתי לפני שנה. מה, כזה, היה לי סרטן השד? כזה בא לי לשתף אתכם במשהו שהחלטתי שאני לא רוצה יותר להשאיר אותו אצלי. אני לא רוצה פשוט לעשות עם זה שום דבר, רק תהיו חלק, תקשיבו לי. וקלטתי שככל שאני מדבר על זה, אני זה עושה לי ממש טוב. הכעס נעלם ונשאר שם להתחיל לטפל בעצמי. איזה דברים יצאו בטיפול? קודם כל,
שלושה חודשים כמעט ישבתי אצל המטפלת שלי, הפסיכולוגית שלי, והמשכתי לשקר. אספר הכל חוץ ממה אני חווה באמת. זה היה יותר חזק ממני, כי חייתי את זה כל כך הרבה שנים. עד שיום אחד כאילו עשיתי כזה ניסיון בשתי אפליקציות, ואמרתי, אני עכשיו מוצא דייט עם מישהי, כי יצאתי גם נשים כאילו בקדש של חי בסרט ש... שכאילו שאני בסוף, אני אהיה סטרייט. ואמרתי, אני במקביל גם יצא, הולך לפגוש מישהו שאני הולך להגיד הפעם שאני מחפש קשר רציני. זה לא יפה כל כך. זה לא יפה, אבל זה היה ממש קצר. זאת אומרת, הרגשתי שגם לא פגעתי בה, ועם נתן שפגשתי, זה היה פשוט... כל הגוף נהיה לך קר והתרגשות, פשוט הגוף מגיב בצורה לא רצונית של רעידות. ואז אמרתי, די. וישב מולי בחור מקסים, שכל הזמן אמר לי, אני כאן, תמיד. זה הבן זוג שלך היום? כן. יואו, ככה הכרתם. מה גרם לך אבל בכלל לצאת איתו פתאום? כשאתה הולך לטיפולים כימותרפיים, ושהסרטן סביבך כל הזמן, אז זה קצת תחושה גם של כאילו, מחר אני יכול למות. לא יודע, כאילו, למה? למה אתה שומר את הסוד הזה? למה אתה לא חי את האמת שלך? היה צריך לקרות משהו שטלטל לי את החיים, בשביל שאני אעשה בהם שינוי. סיפרת לו על סרטן השד? כן. סיפרתי על הכל, והייתי עוד יותר בשוק מזה שישמעו לי פעם ראשונה מישהו, שלא רק שלא נבעל מזה, אלא אפילו ראה בזה דבר יפה. ואני לא אשכח את הרגע הזה שהוא הניח לי את היד פה, וזה מרגש אותי קצת להיזכר בזה. הניח לי את היד ואמר לי, אני אוהב אותך לא משנה איך, כאילו לא משנה מה עשו לך, מה עברת, מה... כאילו אני אוהב אותך. צמרמורת. לגמרי. כאילו פעם ראשונה בחיים שלי שישב מולי מישהו שגם מרגש אותי ברמות, וגם אומר לי, אני אוהב אותך לא משנה מה. לא הייתה לך אהבה לפני זה? לא. לא. אני פשוט שנים חייתי באיזשהו משהו של מפגשים כזה עם גברים מזדמנים וכל מיני כאלה בסתר עם אפליקציות ומלא הסתרות. והייתי דואג גם שלא רק שלא יקרה מזה כלום, גם אחר כך אתשטש לחלוטין כל משהו שקרה. להחליף מצעים, לנקות את הבית, הכל זה, זה, למחוק את הבן אדם הזה מהטלפון, מכלום. כאילו, הבן אדם הזה לא קיים יותר, והדבר הזה לא קרה. זה המון אנרגיות להשקיע בזה, נכון? וואו. זה היה, הייתי מתיש את עצמי. זה לא כאילו איזה כיף, וואה, אני ממשיך לישון ואני קם בבוקר כולי מחוייך מלילה סוער ומגניב וכאילו, לא. אתה קם בבוקר שבור מרות כי כל הלילה בקושי ישנת, ואתה הולך ברחוב כאילו מישהו יודע על המפגש הזה. ואז פשוט, אני חושב שזה היה כזה במרץ או אפריל 2020, אמרתי, די. ולא, פשוט התיישבתי מול הפסיכולוגית שלי, הוצאתי את זה מהפה שלי עם התפרצות של בכי מטורף, כאילו, כי פשוט זה ישב פה. מה אמרת? אמרתי לה, די, אני לא רוצה יותר לחיות בשקר, אני גיי. והיא חייכה ואמרה לי, איזה כיף. ומאותו רגע זה היה, כאילו, לא יכלתי לעצור את זה. זאת אומרת, רציתי, למחרת כבר קבעתי עם אחותי באיזה מסעדה וסיפרתי לה. והכל היה מלא פחד. אף אחד לא ידע? גם ההורים, האחות? כלום, כלום, כלום. יש לי שתי חברות הכי טובות שהן לסביות, כאילו, מתיכון, והן החברות הכי טובות שלי, ולא סיפרתי להן. למה לא סיפרת להן? גדלתי ביפו. זה הרגיש לי כזה, היה לי פנטזיה בראש של חתונה עם אישה, ילדים, בית, זה, כל הבית דבוק הזה. ברגע שיצאתי מהארון, אמרתי, מה זה? איך עברו להם כל כך הרבה שנים, כאילו, בתוך הדבר הזה? למה, מה חששת כל כך? זאת אומרת, ההורים שלי חיבקו אותי ואמרו לי, את הבן אדם הכי מדהים בעולם, ואנחנו אוהבים אותך, איך שאתה לא משנה מה. וזה גם בא ביחד, זאת אומרת, גם סיפרתי שאני גיי, וגם סיפרתי שאני בזוגיות כבר שיש לי מישהו. אז זה היה כזה בום כזה יותר רציני. דווקא המחלה שכל כך הביכה אותך, דווקא היא כאילו פיזרה לך את כל המבוכות, כאילו עד הסוף. לגמרי. וזה הדבר שבאמת הכי לא דיברתי עליו, היום אני לא מסתכל לדבר עליו. אני ידעתי בפעם הראשונה גם, אמרתי, זה שאתה בארון, זה יש לזה קשר. כי אתה, העומס הנפשי הוא כל כך גדול שהוא מביא איתו מחלות גם. אני נורא מאמין בזה. אגב, זה שהלכת לבדוק את זה רק אחרי שנה, זה כנראה היה עדיין בזמן. זה היה על הקצה. אמרו לי שאם הייתי מחכה בעוד איזה חודש-חודשיים, יכול להיות שכבר היה גרורות, והייתי כבר במקום אחר לגמרי של טיפולים אחרים לגמרי, ו...
יש את הפחד שזה יחזור? כן. יש ימים שאתה פוחד? כן. אני לא יכול לדעת אם זה יפגוש אותי שוב במקום אחר. אבל אני כן מתנחם בזה שאני מגיע לכל דבר כזה חזק יותר. מה קורה בשבוע הבא, ספר? בשבוע הבא אני הולך לעשות את החלק השני של שחזור שד. ממלאים קצת בשומן כדי שזה ייראה שווה. ואחר כך יש עוד חלק שלישי שעושים קעקוע של הפטמה. שחזור שד, זה גם מצלצל נשי כזה. איפה, מה שנקרא, איפה זה פגש אותך? אז אני אגיד שזה, אם לא הייתי תוך כדי מלווה בטיפול פסיכולוגי, כאילו, זה שעשיתי עבודה עם עצמי, הביא אותי למקום שאני נמצא בו היום, של שלם, מרגיש בנוח, אפילו עשיתי לא מזמן, יש לי חברה טובה שהיא צלמת, הורדתי חולצה, ויש לי... הצלמתי כאילו... עשית בוק. כן. תראה לי תמונה אחת. אני אביא. תביא. יפה. כן? אתה לא חושב? אני חושב שזה פעם ראשונה שאני רואה תמונה שלי ואני אוהב אותה. אני רואה בן אדם שאם היית אומרת לו פעם, תוריד חולצה לפני אנשים, הייתי צוחק עלייך, כאילו הייתי אומר, מה פתאום? וזה רק סמל כזה החולצה, כי זה היה הרבה יותר מזה, ולהוריד החולצה זה היה גם רגע אולי לחשוף שנייה את מי זה גיא.